עכשיו יש לי עדיס ברוכות הבאות לסרטון החדש, סוף סוף הגיע חורף. הגיע הזמן לספר לכם על מה שרציתי לספר לכם כבר המון זמן, פשוט חיכיתי למזג האוויר מתאים. היום אני רוצה להראות לכם כמה מציאות שקניתי מאלי אקספרס, מציאות של בגדי חורף, ליתר דיוק כל מיני ג'קטים ומעילים, שדווקא עכשיו זה הזמן ללבוש אותם וליהנות מהם. אם אתן עדיין רשומות לערוץ שלי, אני מאוד אשמח אם תירשמו, ואם תאהבו את הסרטון, אל תשכחו לפרגן בלייק, זה מאוד עוזר לקדם את הסרטון ואת הערוץ הזה, ואני חושבת שכדאי שפשוט נתחיל. כמו שאתן יודעות, אני מאוד אוהבת לחפש מציאות, גם באיבי, גם באלי אקספרס. יש לי כבר כמה סרטונים בנושא. אם עדיין לא ראיתן, אני אשאיר לכם לינקים בתיבת המידע. והפעם אני רוצה להראות לכם בגדים שאני באמת באמת שמחה שמצאתי שם, באיכות שמצאתי, כי לקנות דברים כאלה בארץ בטוח היה עולה לי המון כסף. אם אתן שואלות לגבי מידות ולגבי המידות שלי, אז הכל יהיה בתיבת המידע. עם לינקים לרכישה, עם הכל, כדי שלא תתבלבלו, וגם כדי שתדעו יחסית למידות שלכן, מה כדאי להזמין, איזה מידה. אז כשאני עושה קניות ברשת, אני מאוד אוהבת להשתמש באתרי קשבק, זה לא חדש לכן, אתן יודעות את זה כבר. יש כמה אתרים, למעשה שלושה אתרים גדולים שהייתי רשומה עליהם בעבר, וככה כל פעם הייתי מזגזגת בין אתר לאתר, כי לא כל אתר קשבק עובד עם כל אתר קניות שאני מזמינה משם, אז כאילו זה היה פחות נוח. עד שלפני חצי שנה בערך יצרו אותי קשר מאתר קשדו, והציגו את עצמם והציעו לי לנסות אותם, ואמרתי לעצמי למה שאני לא אבדוק גם את האתר הזה, כי הוא ישראלי כחול לבן עם שירות לקוחות בשפה העברית וזה לא מסובך, ומה שיותר חשוב שהוא עובד עם כל האתרים שאני גם ככה מזמינה מהם. זאת אומרת, אני לא צריכה להתפזר בין כל מיני אתרי קשבק, אני יכולה לרכז את הקניות שלי דרך אתר קשדו ולעשות את הכל משם. הם עובדים עם המון המון אתרים, כמו למשל איבי ואלי אקספרס וסטרוברי נט וספורה וביבי יש קוסמטיקס וקל ביוטי ופיליוניק והאהרד ולוק פנטסטיק. אם אתן עושות קניות ברשת, אתן בטוח מכירות את כל השמות האלה, ואתן יודעות שכל האתרים האלה שולחים לארץ, ובדרך כלל מהאתרים האלה אנחנו נוהגות להזמין את הממתיקים שלנו. וחוץ מזה יש להם גם כל מיני אתרי תיירות, כל מיני אתרים לילדים, לבית, למשפחה, הרשמה מאוד מאוד פשוטה, או דרך האימייל שלכם או דרך הפייסבוק. בהרשמה אתן מקבלות כבר 10 שקלים במתנה, וברגע שאתן מגיעות ל-50 שקלים אפשר למשוך את הכסף ולהשתמש בו לקניות הבאות שלכן. אני חושבת שכצרכנית נבונה מאוד מאוד כדאי להשתמש באתרי קשבק, כי זה בסך הכל כסף שחוזר אליכן, ולמה לא לנצל את זה. אבל דיברתי איתכן על שירותי קשבק כבר כמה וכמה פעמים בערוץ, בואו נתמקד בבגדים שאני רוצה להראות לכן, ולינק לאתר קשדו יחכה לכן בתיבת המידע גם. אז אני רוצה להתחיל מהג'קט המהמם הזה. תקשיבו, קודם כל, הג'קטים האלה, אני כל כך שמחה שהם חוזרים לאופנה, ואני אשים לכם כאן את עצמי, מודדת אותו והכל. אז קודם כל, הג'קטים האלה מאוד מאוד חזרו לאופנה, ולמען האמת, הם אף פעם לא יצאו מהאופנה, רק השנה יש עליהם דגש סופר מיוחד, ואני מאושרת מזה. זה ג'קט שמתאים להכל, ג'קט אופנוענים כזה, קודם כל הוא קול. דבר שני, בואו נדבר רגע על האיכות. האיכות פשוט מדהימה. אני חושבת שזה דמוי אור. התפרים במקום, הכל עשוי פרפקט. אני כל כך מרוצה מהקנייה הזאת. זה נקרא ליקה רולה, המותג שממנו הזמנתי את זה. שוב, מידות והכל יהיה בתיבת המידע. תקשיבו, אני סופר מרוצה בחיי, וזה יחסית למחירים בארץ עולה ממש כלום. אני רק חיכיתי שיהיה קצת קר כדי שאני אוכל לצאת איתו מהבית, והנה, הקר הזה הגיע. דרך אגב, אני מכירה את הבעיה הזאת שהרבה פעמים מתלוננים שמה שרואים בתמונה באלי אקספרס או באיביי והמוצר שמקבלים בסופו של דבר זה לא אותו דבר, אבל באמת, במקרה הזה אתן סומכות עליי, נכון? אתן יודעות שאני לא אשלח אתכן לקנות איזה סוג ב' או משהו כזה. אז ככה, הג'קט השני זה הדבר המושלם הזה. עניין של טעם, תראו, אני אגיד לכם משהו. כל מה שבחרתי להראות לכם היום, זה לא הרבה, אבל בחרתי כמה סגנונות.
כי אני יודעת שיש לי צופות עם כל מיני טעמים באופנה ובלבוש, וכל אחד מחפש את דברים מסוימים, אז אני מבטיחה לכם שכל הבגדים כאן יתאימו, אני אוהבת את הכל, כן? אבל אם אתן מחפשות משהו קלאסי יותר, אז אפשר ללכת עם הג'קט הזה, וזה הכי קלאסי והכי באופנה. אם אתן מחפשות דברים מעניינים ומיוחדים, שימו לב לדבר המושלם הזה. שוב, תפרים, הריצ'ראץ' עובד מושלם, אין חוטים שבולטים, אין שום דבר. כאן מאחור יש אפליקציה בדיוק כמו על השרבולים עצמם. דרך אגב, ג'קט כזה, אני חושבת שזה היה בסטרדיווריוס שראיתי אותו כאן בארץ. זה רק נותן לכם אינדיקציה שזה באמת באמת חם וזה באופנה, אבל בסטרדיווריוס זה עולה כפול, מן הסתם. מה שטוב בג'קט הזה, וזה דבר עוד יותר מגניב, שהג'קט למעשה דו צדדי, אם אנחנו נהפוך אותו, אז זה הג'קט שתקבלו. כל הצבעים המטאליים האלה הם סופר טרנדים, סופר אופנתיים. אם אתן עוקבות אחרי טרנדים באופנה, אתן בטוח יודעות את זה, אני לא צריכה לספר לכם. והאיכות מצוינת, יש לו כיסים, והשרוול מספיק ארוך כדי לחסות את כל הידיים של בלי שישאר כאן רווח. אתן מכירות את זה, ואז נהיה פה קר, אין דבר כזה. הוא מהמם, ובאמת באמת מומלץ, אני סופר נהנית ממנו, ועכשיו כשקר אז בכלל. אם אתן אינסטה בייביז, או שאתן אוהבות לצלם סלפי, או שאתן רוצות משהו שאני חושבת לכל ביוטי גורו יש בבית, לרוב ביוטי גורוז, זה כזה ג'קט מפרווה, שזה כמובן פרווה מלאכותית, זה לא פרווה אמיתית, אבל הוא מהמם והוא כיפי. אני חושבת שזה גם לצאת עם זה מהבית וגם לתמונות. אם אתן אוהבות להצטלם ואם אתן אוהבות לראות כמו איזה אוליגרכיות, אז אני חושבת שזה בדיוק מה שאתן צריכות. כאן אני חייבת להגיד שמבחינת המידע יכולתי לקחת מידע פחות, זה מידע אקסטרה לארג', אבל שוב אני אציין הכל למטה, אבל יכולתי לקחת לארג' וזה עדיין היה לי בסדר, כי הוא טיפ טיפונת גדול מדי, אבל ממש טיפה זה לא נורא. ככה שאם אתן בקטע של פרווש, אתן מוזמנות להיכנס ללינק ולעשות רכישה. אם אתן אוהבות סטייל קצת אחר, אם אתן אוהבות דברים מיוחדים, אם אתן רוצות לצאת מהבית עם לבוש שלא תראו בשום מקום אחר, אם אתן רוצות להגיע למסיבה ולוודא שרק אתן תהיו עם הבגד הזה, יש לי משהו בשבילכם, יש לי משהו קטלני בשבילכם. ג'קט ג'ינס, על פניו הכל נראה סטנדרטי, אממה, יש לו קטע מטורף עם השרבולים. למעשה אפשר לראות את כל החלק הזה של הזרועות. גם המנג'ט שלו למטה, יש כאן סוג של חור, כי זה הקטע של הג'קט, והדבר הכי היסטרי בנות, וזה מה שאהבתי ממנו, זה אגב. זה פשוט, תקשיבו, כשאני ראיתי את זה פעם ראשונה, אני פשוט הסתכלתי על זה, אמרתי, אוקיי, אני חייבת את זה בחיים שלי, כאן ועכשיו, לא חשבתי פעמיים והסמנתי אותו, כי אני יודעת שאני היחידה בארץ שתלך עם דבר כזה, ואחרי הסרטון הזה אולי עוד כמה אמיצות מביניכן, יקנו אותו וילכו איתו, ווואלה, תאמינו לי, זה מושך מבטים וזה מושך תשומת לב. דרך אגב, במידה ותשאלו, אז חולצת רשת שאני לובשת בהדגמה של הסרטון וגם את החצאית, גם קניתי מאלי אקספרס וגם את הלינקים האלה אני אשאיר בתיבת המידע. תכתבו לי אם אתן רוצות עוד סרטונים כאלה, כי יש לי כל מיני דברים שהזמנתי משם. אם אתן צופות בוולוגים שלי בערוץ ניומי, אם לא אז תכנסו תראו, אז באחד הסרטונים האחרונים הייתי עם סוג של פיג'אמה כזאת, גם סוג של פרוותי כזה עם כוכבים, מהממת, וגם הפיג'אמה הזאת מצוינת וכבר הזמנתי אותה בעוד כמה צבעים. בקיצור, תכתבו לי אם אתן רוצות עוד כל מיני הולים של בגדים, ואני חושבת שאנחנו כדאי מאוד שנעבור לפינתנו אהובה שאלה תשובה. והיום השאלה שאני הולכת לענות עליה שייכת לצופה שלי בשם מידן גרינברג. דרך אגב, אם אתן חדשות בערוץ ואתן לא יודעות מה זה הפינה הזאת, אז אני פשוט בפינה הזאת עונה על השאלות שלכן שאתן משאירות לי בתגובות. אז אם יש לכן שאלה בשבילי, אל תתבשו, תכתבו אותה בתגובות ואולי בסרטון הבא אני אענה לשאלה שלכן. אז מידן שואלת אותי שאלה, האמת מאוד מעניינת, היא שואלת האם פעם חשבת לקחת הפסקה מיוטיוב.
תשמעו, אני מכירה את הצורך הזה מדי פעם, פשוט להתנתק מיוטיוב ולהתנתק ממצלמה ולהתנתק מרשתות חברתיות. האמת היא שאני גם עושה את זה מדי פעם, אבל לא איזושהי הפסקה דרמטית של חודשים, אלא יום, יומיים, שלושה, אני פשוט נעלמת ככה, חוזרת לחיות את החיים האנונימיים שלי, ביני לבין עצמי. אבל הפסקות ארוכות ממושכות, אני בכלל לא בכיוון אפילו, כי אני יותר מדי נהנית ממה שאני עושה כאן ביוטיוב. אני אגיד לכם אפילו יותר מזה, אני, ככל שעובר הזמן, אני מוצאת את עצמי יותר ויותר משקיעה מאמצים כדי לייצר תוכן, כדי לחשוב על תוכן, כדי לעשות כל מיני דברים שיעניינו אתכם, ויש המון הפתעות בהמשך, אני מבטיחה לכם, אני עובדת מאוד קשה כדי להגדיל את הערוץ הזה ולעשות אותו מגניב ומעניין ומקום ראשון שאתן נכנסות אליו כשאתן פותחות יוטיוב. אז אני לא חושבת שאני בכלל בכיוון של הפסקה מיוטיוב, בדיוק להפך, אני בפול גז, ואני אמשיך להיות בפול גז כי אני מאוד נהנית ואני מאוד אוהבת אתכן, ואני מרגישה כל רגע ורגע כמה אתן אוהבות אותי, ואני הכי מעריכה את זה בעולם. אז אני מקווה שעניתי לך יקירתי, ומחכה לשאלות הבאות שלכן, ואני חושבת שזהו להיום. תודה רבה שצפיתן, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.